בזמן חיפוש אחר תורם כליה, אישה מבוסטון בשם קארן קיגן נתקלה בתעלומה. כשבניה הבוגרים עברו בדיקה גנטית על מנת לקבוע אם הם מתאימים לתרומת כליה, הבדיקה הראתה ששניים מהם לא באמת הבנים שלה. קיגן ידעה שהיא האימא של הבנים שלה. היא הרתה וילדה אותם. בהבנה שכנראה הייתה שגיאה, הרופאים המשיכו בבדיקות, רק בשביל לחשוף דבר מבלבל אפילו יותר. היא הייתה הדודה הביולוגית של הילדים שלה. התברר שלקיגן היה גנום נוסף בחלק מהרקמות והאיברים. במילים אחרות, חלק מהתאים שלה הכילו סט שונה לחלוטין של גנים מאשר אחרים. הסט השני הזה היה שייך לאחותה התאומה, שמעולם לא נולדה. המצב הזה, בו לאדם יש שני סטים של גנום שנוכחים ברקמות בגוף, נקרא קימריזם. השם מגיע מהמיתולוגיה היוונית שבה קימרה הייתה תערובת של שלושה סוגי חיות. לפרטים עם קימריזם יכול להיות שני גוונים של אור או שיער, או צבע שונה בכל עין, אבל מאמינים שלרוב אין סימנים נראים של המצב. קימריזם יכול להגיע מתאום ברחם, מרקמה או השתלת איברים, או להתרחש בין עובר לאישה הריונית. אז איך בדיוק זה קורה? באחת מהדרכים הנפוצות ביותר, אם ועובר מחליפים תאים בזרם של החומרים המזינים דרך השליה. האם יכולה להוריש תאים של רקמה עוברית, תאים שלא עברו חלוקה, שיכולים להתפתח לכל תא מסוים. התאים העובריים בהתחלה לא מתגלים, כי המערכת החיסונית של האם מדוקת במהלך ההיריון, אבל בחלק מהמקרים, תאים עם ה-DNA העוברי נשארים בגוף האם שנים ואפילו עשורים, בלי להיארס על ידי מערכת החיסון. במקרה אחר, כבד של האם התחיל לקרוס ופתאום התחיל לחדש את עצמו. הרופאים שלה לקחו ביופסיה מהכבד ומצאו DNA ברקמה החדשה מהיריון שהיה כמעט 20 שנה מוקדם יותר. הרקמה העוברית נתפסה בכבד והתחלקה כתאי כבד. קארן קיגן, לעומת זאת, קיבלה את הגנום השני שלה לפני שנולדה. מאוד מוקדם בהיריון של אמה איתה, לקיגן הייתה תאומה לא זהה. העובר של קיגן ספג חלק מהרקמות העובריות של העובר התאומה שלה, שלא התפתח לכדי לידה. עד הזמן שהעובר של קיגן פיתח מערכת חיסונית, כבר היו לו הרבה תאים עם כל גנום, והמערכת החיסונית זיהתה את שני הגנומים כגוף שלה עצמה. אז היא לא תקפה או הרסה את התאים עם הגנום השני. אנחנו לא יודעים כמה מהגוף שלה נבנה מהתאים עם הגנום השני. זה יכול להשתנות מאיבר אחד למשנהו, ואפילו בין רקמות באותו איבר. חלק יכולים לא להכיל בכלל תאים מהגנום השני, בזמן שחלק אחר יכול להכיל הרבה תאים. לפחות חלק מהרקמות שיוצרות ביציות בשחלות שלה הכילו את הגנום השני. בכל פעם שהיא הרתה, לא הייתה שום דרך לחזות עם איזה גנום. ולכן, שניים מהילדים שלה קיבלו את הגנים של אישה שמעולם לא נולדה. זה יכול לקרות גם לאבות. ב-2014, כשבדיקות אבהות קבעו שאבא הוא למעשה הדוד הביולוגי של התינוק שלו, חוקרים קבעו ש-10% מהזרע של האבא נשא את הגנום של תאום עוברי. מקרים כאלו מאתגרים את התפיסה שלנו של גנטיקה. למרות שיש מעט מאוד מקרים מתועדים של קימריזם מתאום עוברי, אנחנו כולנו תערובות במידה מסוימת, נושאים איתנו את הקוד הגנטי של חיידקי המעי שלנו ואפילו המיטוכונדריה שלנו. ובהתחשב שאחת מכל 8 לידות של יחידים התחילה כהיריון של תאומים, יכול להיות שיש עוד הרבה אנשים עם שני גנומים והרבה יותר שיעורים ללמוד על הגנים שעושים אותנו מי שאנחנו. להיסטוריה מרתקת, הרפתקאות החלל החיצון, פילוסופיה מאתגרת הודעה, תשובות לשאלות האקראיות ביותר שיש לכם על הגוף שלכם ועוד, הרשמו לערוץ הזה, יישארו מעודכנים ויישארו סקרנים.